אז בינתיים נתחיל בשאלה, מי מכיר כאן מה זה W3C? בטח כולם, נכון? אז בסדר, אז אין לי מה לדבר, אני יכול... מי לא מכיר מה זה W3C? יש אחד שלא מכיר? אז טוב, כל מי שמכיר, אני חושב שיכול לצאת מהחדר, מי שלא מכיר, אז יש מה לדבר. לא, השאלה כאן נועדה בעצם בשביל איך לכוון את המצגת, כי דיברתי בפני כמה סוגי קהלים, כאלה שמכירים את המושג, כאלה שלא מכירים בכלל. אז כאלה שמכירים, אז יש מה לדבר על איך הארגון עובד ומה עושה ואיך כל מיני דברים. גם על זה אני אדבר, או בעצם למה לוקח כל כך הרבה זמן לתקן לצאת. מי שלא מכיר את הארגון, אז כדאי שידע את זה, מי שמכיר, אז גם כן כדאי שיבין למה זה קורה. טוב, אני רואה שאנשים לא... מה? כולם יודעים? בסדר? שומעים? בסדר? ככה זה בסדר? אוקיי. טוב, אז אני יוצא מתוך הנחה שזה כל הקהל שאמור להיות. חבל, ציפיתי לקהל יותר גדול. ראיתי כל כך הרבה אנשים שהגיעו, ציפיתי לקהל יותר גדול. אז זה לא ככה, זה לא נורא. טוב, W3C, או כמו שאני תרגמתי את זה לעברית, זה איגוד התקינה באינטרנט. World Wide Web Consortium. אמנם ההרצאה הזאת היא לא בדיוק תוכנה חופשית, היא קשורה לתוכנה חופשית, כי תוכנה חופשית מעצם ההיגיון שלה חייבת להישמש בתקנים, אחרת לא נוכל לדבר בין תוכנות. כאן אנחנו מדברים על תקנים באינטרנט, ומטבע הדברים המגוון של תוכנות הוא מגוון מאוד מאוד רחב. אם בעבר אנשים חשבו שיש תוכנה אחת, ועדיין יש כאלה שיש להם גישה שאינטרנט זה תוכנה אחת. היום זה כבר כל כך לא נכון, אבל משום מה יש עדיין אנשים שזאת התפיסה שלהם, לצערנו. אז לא, הנושא הזה של אינטרנט וכמה תוכנות ידוע כבר מזמן, ידוע עוד מימי ההתחלה של הווב, אני חושב, ואז הוקם בעצם ארגון ה-W3C, שהוא הוקם על ידי טים ברנרס-לי, מי שבעצם המציא את הווב. כשהכוונה של W3C, או בעצם אפשר להגיד שהטייטל, מה שהוא אומר, זה להוביל את הרשת למיצוי מלוא הפוטנציאל. איך הם עושים את זה? הם עושים את זה על ידי קביעת תקנים. אבל גם כן הערה לנושא תקנים, הם לא קובעים תקן, זהו. הם לא קובעים תקנים בעצם, הם גם לא קובעים בדיוק ספציפיקציות, אלא קובעים המלצות. מה ההבדל? W3C אינו ISO, אינו איגוד התקינה. ISO, International Standard Organization, W3C הוא לא. הוא לא קובע תקן, הוא קובע המלצות. ואם נסתכל באתר של W3C העולמי, w3.org, אנחנו נראה שם W3C Recommendations. אין שם ממש תקן. זה לא ממש תקן, אבל עדיין זה מה שמקובל וזה מה שמשתמשים בווב, בכל הדפים. האמת שכל האינטרנט לא ממש עובד לפי תקנים. אני מניח שחלק גדול כאן מכירים את המושג RFC, Request for Comments. כל האינטרנט בעצם, כל פרוטוקול ה-HTTP, כל המיילים, כל מה שעובד באינטרנט כל הזמן, בעצם עובד על ידי RFC. RFC זה לא תקן, אבל עדיין המסמך הוא די מחייב. מה? לא, RFC עצמו הוא לא תקן. הוא לא תקן. ברגע שה-ITS מחליט שיש תקן, הוא עדיין לא תקן. גם IETF איננו ארגון תקינה. יש תקנים שנתקבלו על ידי ISO, נכון. יש מעט מאוד תקנים שנתקבלו, נכון, רוב האינטרנט התקבלו על ידי ISO, זה IETF שהתקבל על ידי ISO. בכל מקרה, ה-W3C אינו ארגון תקינה, הוא נותן המלצות. אבל ההמלצות, כוונתן לעשות כמה שיותר אחידות כדי שנוכל לשים, להשתמש בכל הדפדפנים ולראות את אותו תוכן כמה שאפשר. בפועל זה לא ממש מצליח, אבל משתמשים כמה שאפשר. הארגון מורכב מ-450 חברים, כשחבר זה בעצם חברה, זה לא אדם פרטי, ואז יכול להיות שמדובר על חבר אחד, מדובר על כמה אנשים בפועל. ויש 70 אנשי צוות במשרה מלאה שמתפעלים את הארגון הזה, ארגון בינלאומי.
הארגון עובד בכל המדינות בעזרת משרדים. יש משרדים ב-18 מדינות, היום זה כבר 17 כי הונג קונג התאחד עם סין. אני חושב שצריך לעדכן את המצגת שזה כבר 17. בכל מדינה יש משרד מקומי, אנחנו נדבר בהמשך על תפקידו של המשרד המקומי ותפקידו של המשרד הישראלי, הוא בעצם די דומה. כל הארגון הזה הוא בעצם שיתוף פעולה של שלושה גופים. MIT, EOSIM, שזה מכון מחקר אירופאי, יושב בצרפת, ואוניברסיטת קיו בטוקיו. אז כל הארגון הוא בעצם שלושה ארגונים ביחד שחברו יחד ליצור את הארגון הכללי. סרן לא נמצא שם. סרן זה נכון, זה המקום שטים ברנרס-לי עבד כשהוא המציא את הווב, אבל סרן הוא לא שייך לתחום המחשבים, זה מכון מחקר פיזיקלי בכלל. אני יודע שאתה יודע, לא בטוח אם כולם יודעים. זה לא סתם מכון, זה מאיץ חלקיקים אחרים. נכון, זהו. בכל מדינה המשרד נמצא בחסות של איזשהו ארגון שחייב להיות ארגון ללא מטרת רווח, בהרבה מקרים זה אלה שהם מכוני מחקר או אוניברסיטאות. בישראל זה משהו ייחודי בינתיים, זה בחסות של איגוד האינטרנט של אייזוק, כשאני חושב שזה הדבר הכי טוב לעשות את זה, כי בעצם מה המטרה של אייזוק? המטרה לקדם את האינטרנט. מה המטרה של ה-W3C? לקדם את הווב. אז זה רק טבעי שנותן חסות למשרד הזה יהיה אייסוק, ובישראל זה איגוד האינטרנט, זה הדבר הכי חיובי שיש. אם כי מי ששמע את רימון בהתחלה אומר שחידשנו את המשרד, איגוד האינטרנט חידש את המשרד, המשרד היה קודם בחסות האוניברסיטה העברית, עכשיו הוא בחסות איגוד האינטרנט, ואני מקווה מאוד שזה באמת יהיה יותר פעיל ונראה את הפעילות. האמת שכבר אני יכול להגיד שרואים את הפעילות. שרואים יותר פעילות, תכף אני אספר על איזה פעילות רואים. הכוונה היא לעשות שיתופי פעולה, וזה נעשה עם ממשלות וכל מיני ארגוני תקינה אחרים. עם ממשלות בישראל עדיין לא הצלחה לעשות שיתוף פעולה, אבל אנחנו עוד נצליח ונגיע גם לזה. אני יודע, כולם צוחקים, כולם אומרים לי תמיד שאני תמים, ואני פעם אמרתי באחת ההרצאות שנתתי שאם לא הייתי תמים לא הייתי לוקח את התפקיד הזה, אולי גם לא הייתי מקבל אותו. אני עדיין... נכון, בדיוק, תמיד אמרו לי, כן, אתה תמים, זה לא תצליח, יהיה קשה. אני יודע, המשימה שלי היא משימה מאוד קשה, אבל אני מנסה לשמור על התמימות שלי, איכשהו אני מצליח, זה קצת קשה. טוב, מה זה תקן פתוח לפי ה-W3C? זה חשוב לדבר על הנושא הזה בגלל שיש הרבה תקנים או הרבה המלצות והן לא תמיד פתוחות. אז קודם כל ה-W3C חשוב מאוד אצלם שהתהליך יהיה שקוף לקריאת האפיון. כל אפיון, כל המלצה של ה-W3C אפשר לקרוא עליה, אפשר לקרוא את התהליך, אפשר לראות איך זה מתקדם. הכל שקוף. השתתפות פתוחה בדיונים. האמת שזה לא תמיד נכון, ההשתתפות היא פתוחה לחברים. חלק מהקבוצות פתוחות לכולם, שכל אחד יכול להשתתף בזה. ודבר שהכי חשוב להם, שההצבעות יהיו בקונסנזוס. אני כתבתי ככל האפשר, כי אני לא עד כדי כך תמים שהכל בקונסנזוס, ואז שאל אותי כאן מישהו, מדוע HTML5 עדיין לא יצא? כשמנסים להגיע לקונסנזוס בין כל כך הרבה חברות, שחלקן אפילו מתחרות, זה קצת קשה, אבל עדיין מנסים לעשות את זה, ותאמינו או לא, זה הצליח. עד היום זה הצליח תמיד. ודבר מאוד מאוד חשוב, שיהיה קוד קיים למימוש התקן. איזה תקן יש שהתקבל עכשיו כתקן ISO, שאין תוכנה שמממשת אותו? מי מכיר? AOXML. התקן Open Office, Office Open XML, התקן החדש של מייקרוסופט, הוא לא בדיוק תקן ששייך לנו ל-W3C, הוא לא היה מתקבל ב-W3C, כי אין בעולם תוכנה שמממשת אותו. שימו לב, דבר מעניין. עכשיו כאן גם לגבי ה-W3C יכולים להגיד לי איזה תוכנה מממשת היום את CSS3? מה? פיירפוקס עדיין לא לגמרי. אוקיי, ה-W3C מנסה לכתוב לפחות תוכנה אחת שתהיה איזשהו רפרנס שיממש את הכל.
אז למי שלא מכיר, יש עוד דפדפן שהוא גם עורך דפי HTML שנקרא אמיה. זה תוכנה של W3C, היא מממשת את כל התקן, היא גם עורך ויזואלי של, של טקסט HTML, עובד סביר. סביר, פחות או יותר, ניסיתי לעבוד איתו, הוא לא הכי נוח, אבל הוא עובד, הוא מממש את כל התקן, ומן הסתם תוכנה חופשית. זה לא חייב להיות, אבל זה תוכנה חופשית. המפרט של התקן צריך להיות חופשי ופתוח. כאן אפשר להזכיר עוד תקן, תקן ה-PDF. האם הוא תקן פתוח לפי ה-W3C? למה לא? הוא לא פתוח כי התהליך לקביעת האפיון שלו לא שקוף, אבל הוא כן תקן חופשי, כי חברת אדובי שחררה אותו לגמרי, ואם חברת אדובי תחדל מלהתקיים או תחליט שהיא לא רוצה לעשות תוכנות שתומכות בו יותר, עדיין אפשר יהיה לעשות תוכנות ויהיו תוכנות שתומכות בו. מרבית משתמשי הלינוקס, האמת שלא משתמשים באקרובט רידר למרות שיש אותו ללינוקס. הסיבה שלא משתמשים בו כי הוא לא חופשי. הוא קיים, הוא חינמי, הוא לא חופשי. ויש תוכנות אחרות שמממשות את זה. אז PDF הוא תקן חופשי, הוא לא תקן פתוח לפי הגדרה של W3C. עוד דבר מאוד מאוד חשוב ב-W3C, נושא של פטנטים בתוכנה. פטנטים בתוכנה הפך להיות אישי מאוד מאוד חשוב בתקופה האחרונה, בשנים האחרונות. באירופה היום לא ניתן להגיש פטנט לתוכנה, בארצות הברית עדיין ניתן, בהרבה מדינות אחרות עדיין ניתן, בישראל הולכים לפי השיטה האמריקאית, אז עדיין ניתן להציג פטנט לתוכנה. מה שחשוב ב-W3C, ששימוש בתקן לא יחשוף את המשתמש לתביעות פטנטים, או את המשתמש או את המממש. אם מישהו כותב דפדפן, הוא בעצם מממש את התקן. חשוב מאוד שכל מה שהוא עושה, הוא לא יחשף את תביעות פטנטים. אז הנושא הזה מאוד חשוב ב-W3C, וכל פעם שמישהו מגיש הצעה ל-W3C, וכל אחד יכול להגיש הצעה, חשוב מאוד שההצעה לא תשתמש בפטנט, ואם היא כן משתמשת בפטנט, שיהיה הרשאה מבעל הפטנט לשימוש חופשי, שאף אחד לא יתבע בגין השימוש. זה השתנה, כי פעם זה היה, אינן נזכרים יותר, בלי זה בולי, אינן נזכרים יותר. זה השתנה, זה נעשה כבר יותר חריף, שלא יהיה תביעה. אני בעצם ניסיתי לסכם במשפט אחד, פסקה שלמה של כל הנושא הזה. של שימוש בפטנטים ה-W3C, אז בלי להיכנס לדוקויות משפטיות, כי זה די מורכב הנושא הזה, שימוש בפטנט לא יחשוף את המשתמש לתביעות. זה בעצם הרעיון. איך תהליך מתקבל, או איך מתקבל בעצם תקן או המלצה ב-W3C? זה מתחיל ב-Working Draft. Working Draft יכול להיות מוצג על ידי כל חבר ב-W3C. יכול להציג working draft בכל דבר שהוא רוצה, ואז השאלה היא האם רוצים את זה או לא רוצים את זה. אם יש מספיק אנשים שרוצים את זה, מן הסתם הוא מקבל הערות, ואז זה הופך ל-last call working draft. מכאן, זה עוד הרבה פעמים חוזר לכאן, הרבה פעמים עושים בזה תיקונים, עוד תיקונים ועוד תיקונים ועוד תיקונים. מזה זה עובר לשלב של candidate recommendation, proposed recommendation, ועד השלב הסופי שהוא recommendation. שימו לב, כמו שראיתי קודם, אין תקן, יש recommendation. אז השלב הסופי של W3C זה recommendation. אם מישהו מסתכל על התקן, מה שנקרא היום תקן HTML 4.0.1 שהוא החדש ביותר, זה לא תקן, זה W3C recommendation. יהיה בקרוב גם את ה-recommendation ל-HTML 5. היום יש גם recommendation ל-XHTML 1.1. והם הולכים לחיות במקביל, למרות שהייתה פעם הכרזה שדי, עוזבים את ה-HTML ועוברים ל-XHTML, החליטו לפתוח מחדש את קבוצת הדיון על HTML, ויש ה-HTML 5. טוב, מה לגבי העתיד? העתיד, האמת שאף אחד לא יכול לדעת מה העתיד, אני כבר ניסיתי את כוחי בחיזוי עתידות. מי שמכיר את הספר הראשון שנולדו חופשיים, אז הוא מספר על 2054, אז אני אומר שאני כבר מזמן מנסה לחזות את העתיד, אבל שימו לב, הנבואה ניתנה לשוטים, אז כדאי להיזהר עם הנושא הזה.
בכל מקרה, טים ברנרס-לי אומר שהעתיד של הרשת נקבע ב-W3C. טוב, בטח שהוא יגיד את זה, כי הוא הקים את W3C, אז הוא רוצה להיות חלק מזה. אני חושב שלפחות עד היום זה היה ככה. נכון. עכשיו, איך באמת אפשר להשפיע על העתיד? לפני שאני מדבר על העתיד, איך אפשר להשפיע עליו? כל חבר ב-W3C יכול להשפיע על העתיד, והקריאה כאן יותר לחברות מאשר לאנשים פרטיים, כי ה-W3C כרגע עובד על חברות ולא על אנשים פרטיים. מישהו לא חברה ולא רוצה להיות חבר, אז שיפנה אליי. מטבע הדברים, הארגון המארח, איגוד האינטרנט, הוא חבר ב-W3C, אחרת לא הייתי יכול לתפקד כמשרד. ואני בעצם, התפקיד שלי זה להוות את הצומת בין האנשים או בין כל המשתמשים בארץ לבין האיגוד העולמי. אז אני כאן בשביל להקשיב, וכל מי שרוצה להשפיע יכול לבוא אליי. טוב, אז מה יהיה בעתיד? הווב בכל מקום. האמת שזה כבר מתחיל להיות בטלפונים. כל החברות היום מציעות אינטרנט בטלפונים, וכולם מכירים את הפרסומת החדשה של פלאפון. חושב שאתה יודע הכל, צודק, גוגל בפלאפון. רק עכשיו נזכרו. נכון, אינטרנט בטלפונים סלולריים קיים כבר מזמן. זה הייפ שיווקי הפרסומת הזאת, אבל כולם יודעים שזה כבר קיים מזמן. הכוונה היא שהאינטרנט יהיה בעוד מקומות, גם במכוניות וגם במכשירים ביתיים כמו מקרר ודברים כאלה. אתם רוצים שהמקרר יתקשר לסופרמרקט? לא לסופרמרקטים בישראל שהאתרים שלהם רחוקים מלהיות תקניים. אבל גם לזה עוד נגיע. מחזור מידע חכם. יש לנו המון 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 מידע באינטרנט. אנחנו צריכים לגשת אליו גם בצורה מכנית, שמכונות יוכלו לעשות את זה. בשביל זה יש הנושא של סמנטיק ווב. האמת שסמנטיק ווב זה רק אחת הדרכים לעשות את זה, יש עוד כל מיני הצעות של כל מיני ארגונים אחרים. עדיין לא ברור מה יתקבל ומה תהיה הדרך הנכונה או הטובה שכולם ישתמשו בזה. סמנטיק ווב זאת ההצעה של W3C. יש הרבה כאלה שאומרים שאתם דובחים על העץ הלא נכון, יש דרכים אחרות לעשות את זה. לא יודע, נראה מה תומן בחובו העתיד. עם כל הניסיון שלי לחזות את העתיד, אני עדיין לא עד כדי כך מומחה בזה. דרכים מתוחכמות יותר לאימות המידע. אימות המידע, הכוונה, כשאנחנו הולכים לאתר קניות, שנדע שבאמת האתר שאיתו אנחנו מדברים הוא באמת אותו אתר של אותה חנות, ושאותה חנות תדע שזה באמת אנחנו. זה אימות מידע. מעבר לזה יש נושא של פרטיות. כשאנחנו מוסרים את הפרטים שלנו, שהפרטים באמת יגיעו רק למי שרוצה את זה ולא יגיעו למישהו אחר. אז זה פרטיות. גלישה בעזרת כל תנועות יד, זה תלוי גם בהתקני חומרה, מדברים על זה, זה יהיה. גלישה פשוטה יותר לבעלי מוגבלויות. כל הנושא של בעלי מוגבלויות נושא מאוד מאוד חשוב של W3C. ה-W3C מקדיש לזה הכי הרבה מאמץ לנושא הזה. אפשר להגיד שהיום הוא מקדיש מאמץ לכמה דברים עיקריים. שני דברים העיקריים שהוא מקדיש מאמץ היום זה המובייל ווב והגלישה לבעלי מוגבלויות. נושא של בעלי מוגבלויות בישראל התחיל עוד לפני שהיה את המשרד הישראלי באיגוד האינטרנט. עמותת נגישות ישראל ואיגוד האינטרנט עשו ועושים לא מעט פעילות, וטוב שהם עושים את זה. הפעילות הזאת כבר התחילה לתת אותותיה. מבחינתי, אני באתי קצת יותר מאוחר והרווחתי מכל הפעילות הזאת, כי כדי לעשות אתר שיהיה נגיש לבעלי מוגבלויות הוא צריך להיות תקני, הוא צריך להיות גם מעבר לזה. הרצאה לנושא הזה זה הרצאה בפני עצמה, זה נושא מורכב, אז אני לא אכנס לזה. אבל מה שאני כן אגיד שזה נושא שה-W3C מאוד מאוד מקדיש לו המון המון מאמץ. איך הוא עושה את זה? על ידי פרסום המלצות. את זה יותר קשה לפרסם כתקן, אז יש המלצות, גם ככה זה recommendation בכל מקרה, שכרגע הנחיות נגישות נמצאות בגרסה 2 ועובדים על הגרסאות הבאות. טוב, הפעילות כמו שאמרתי נתבצעת בעזרת משרדים, אז זה הזמן לדבר על המשרדים. מה המשרד אמור לעשות?
הוא אמור להיות נקודת קשר בין החברים לבין הארגון, חברים שנמצאים באותה מדינה לארגון כולו. הוא אמור להיות נקודת קשר בעצם בין כולם, לא רק חברים, בין כל האנשים שנמצאים, כל תושבי המדינה. הוא אמור לגייס חברים חדשים כמה שאפשר, וכמובן לעסוק בהסברה על, על תקני ה-W3C ועל החשיבות שלהם. מה אני כמשרד הישראלי רואה את זה? אני רואה קודם כל את הפעילות החשובה ביותר זה לעסוק בהסברה. כל הנושא של גיוס חברים מבחינתי נדחה לשלב הבא, לשלב עתידי. המצב שלנו בארץ הוא די גרוע. מי שניסה להיכנס לאתרי ממשלה וניסה להיכנס עם דפדפנים שהם לא אינטרנט אקספלורר, אני מניח שמכיר את הבעיה. הממשלה עוד איכשהו חלק מהאתרים שלה בסדר, עוד איכשהו רואים אותם עם דפדפנים אחרים. אתרי הבנקים במצב היום? מזרחי, דיסקונט, פועלים הראשון התחיל, נכון. הלאומי עוד לא עובד, הבינלאומי עובד, הלאומי לא עובד, והישיר הראשון שהוא בעצם לאומי גם לא עובד. הנושא הזה כן נמצא בטיפול. בשיחת טלפון עם הישיר הראשון הם אמרו זמן, הם אמרו חודשיים שלושה ויהיה אתר שתומך. אז פעם ראשונה שארגון כלשהו הסכים לנקוב בזמן, אז זה אומר משהו, כן? אני מקווה שאני לא תמים מדי, כן? זהו. אבל מה קורה תומכים? תקניים או שהם פשוט יצמחו בדפדפן אחר? הם לא תקניים, אבל הם תומכים בדפדפנים אחרים. אוקיי, אני לא אנסה להגיד שאני רוצה את, את הכל 100% תקני, זה יהיה קצת קשה לעשות דברים כאלה. בכל מקרה אני מנסה להתמקד בזה שיתמכו בדפדפנים אחרים, שהשגיאות שיהיו, יהיו מינוריות ככל האפשר. אז המשרד הישראלי בעצם עובד בהסברות, כמו ההרצאה הזאת, כמו עוד הרבה הרצאות אחרות שאני נותן. אנחנו נארגן עוד כנסים בנושא, שיחולקו לשני סוגים של כנסים, כנסים הסברתיים שהם יותר עקרונית ונועדו למנהלים, וכנסים טכניים שנועדו יותר לאנשים טכניים של תכלס איך אנחנו עושים את זה. מעבר לזה, נקים רשת של יועצים שתפקידם יהיה לעזור לאנשים, לבעלי אתרים. טוב, אומרי לי שנגמר הזמן, הבטיחו לנו שיהיו ככה די קפדנים.